זה אחד מהנקודות הכי מקרים, ראיתי עכשיו בספר, בבית, של מוסר, ספר קדוש. שאומר אדם ידע לו כלל, בעל תשובה הוא תמיד בסכנה. בעלי תשובה תמיד בסכנות. אנשים כמונו, אני ביחד איתכם. אנשים שבעלי תשובה הם בסכנה מתמדת כל החיים שלהם. למה? כי תמיד העבר קורא להם מרחוק. וידע לו האדם, אם האדם קורא לעצמו שהוא עשה תשובה, זה רק על ידי מחיקת העבר ברסית לגמרי. רק אם האדם מחק את העבר שלו לגמרי, יש מציאות באמת שהוא יקרא בעל תשובה וימשיך קדימה. אבל כל זמן שיש לו חלק מן העבר תמיד שצף לך ויש לך איזה קשר מסוים העבר, אפילו קשר ראייתי של האחורה שלך, לא תוכל לעולם באמת לשוב לבוריך. כי כל פעם שיתעורר אצלך אותם רצונות של העבר, אז אולי פעם מסתיים מילת ותוכל להשקיט את זה. כי היית קרוב לצדיק, או למדת תורה, לא יודע מה עשית. אבל ברגע שיבוא לך דחף, אימפלוסיבי, פנימי, לעשות דבר מסוים שאתה רגיל בו, אתה הולך אחורנית. אומר זה נאמר על עשיו, כתוב על עשיו, שעשיו ראה שיצחק אבינו עליו השלום בצער, אבא שלו. מה הוא עשה? כתוב, ויקח את מחלת, בת ישמעאל על נשיו. שואלת הגמרא, וכי מחלת שמה? בוסמת שמה. עשיו אמר, תשמע, אני רוצה שמח את אבא שלי. אני רואה שאבא שלי בצער מהאנשים שיש לי, כולם מקטירות קטורת לעבודה זרה, אני אתחתן, בחורה צדיקה, ואני שמח את אבא שלי. מה עשה עשיו? לקח את מחלת. מחלת בת ישמעאל, שהייתה אישה טובה. מעשה הטובים, הגמרא אומרת. תן איתה. אומרת הגמרא, אף על פי שהתחתן עם מחלת, שמה הייתה בוסמת. למה מחלת? שנמחלו לו עוונותיו ושומרים. בוסמת למה? שמבוסמים מעשיה. אז הוא עשה הצעה טוב מאוד, הוא עשה הצעה טוב. לקח אישה צדיקה וטובה, הכל בסדר. אז למה התורה הקדושה קוראת את עשיו בתור סנוי ושקץ ותועבת השם? ואין לך סנוי, המדרש אומר, ילקוט שימוני, אין לך סנוי לפני הבורא יותר מעשיו. אין! בזוי אתה, סנוי, השם מדבר עליו, מה זה דברים? ממש לכלוכים. הוא אומר את יעקב אהבתי, את עשיו סנאתי, בוא נה, בן אדם עשה תשובה. אבל הוא לקח אישה, בוא נה, יותר מזה. לקח את מחלת. למה? יפה מאוד, יפה מאוד, ירון צדיק. זה הפסוק. מה הפסוק אומר? ויקח עשיו את מחלת בת ישמעאל על נשיו. אתה רואה את המילים על נשיו? פה נגמר הסיפור. כל זמן שהשארת את העבר שלך, ועל העבר אתה עושה מצוות, ותורה, ותורם, ולומד, ותפילין, ומעשים טובים, ואתה בא לכוללים, ועוד תורה, הנה, ועוזר לרב, ועולה עד השמיים, אבל השורש שלך מה הוא? תנתק מהשורש, נראה אותך. תאמר לי, התראות לעולם השפל, תתנתק מהדבר הרע באמת. תניח את השרץ. לא. משאיר את זה, איך אומרים, משאיר כסף לבן לימים אפורים, בקיצור. זה היה עשיו. התחתן עם מחלת, אישה טובה. קראו לה בוסמת גם, מבוסמים מעשיה. אבל הוא לקח אותה על נשיו. מי אלו נשיו? נשיו הראשונים שהיו מקולקלים. לכן מה אמר השם עליו? אתה בזוי, אתה משוקץ, אתה תועבה ואני שונא אותך. את יעקב אני אוהב. וכן יבין האדם, להיות בעל תשובה, חייב האדם לנטרל את העבר לגמרי. לעשות עבודה, איך אמר הרמב״ם שמה? בלכות תשובה. יאמר מה? ראה כי לא כי חדש אני. כי בכל היום נבראתי בעולם, אומר הרמב״ם. בעל תשובה, מה הרגשת שבעל תשובה? היום נבראתי בעולם. למה? כי כל מה שהיה נמחק לגמרי. אין כלום מה שנשאר מהעבר.